שלום לכולם. אנחנו בשיעור הזה נלמד איך להתקין את סרגל ה-Creative Cloud 2015. כדי שתוכלו בעצם להתקין כל אחד מהתוכנות הגרפיות ב-Creative Cloud של חברת אדובי מערכות, אתם קודם כל נדרשים בשלב הראשון להתקין את סרגל ה-Creative Cloud. אז אנחנו בשיעור הזה נלמד איך לעשות זאת. ובכן רבותיי, בשלב הראשון אנחנו הולכים לגוגל ומקלידים שם את השם אדובי ישראל. לאחר מכן לוחצים כאן על אדובי ישראל, ואז אנחנו נכנסים לאתר של אדובי. כאן אנחנו לוחצים על כניסה, ממלאים כאן את האימייל שלנו ואת הסיסמה של האדובי איי-די שלנו, ונכנסים אל האתר של אדובי מערכות. כמו שאתם רואים, זה החשבון הפרטי של כל אחד מאיתנו. במקרה שלי זה החשבון שלי של עמי, וכאן יש לי את כל הדברים והכישורים שקשורים ל-Creative Cloud. בין אם זה הורדה של יישומים הגרפיים של תוכנות אדובי, או מכשירים ניידים ועוד ועוד דברים כאלו ואחרים. אם אני ארצה לקבל תמיכה יש לי כאן בחלק הזה. וכל זה כמובן עוד נעבור בהמשך של הקורס ונלמד עליהם בצורה הרבה יותר מפורטת. בשלב הזה מה שאנחנו נדרשים לעשות זה ללחוץ כאן על הורדות של יישומי שולחן העבודה. ברגע שלחצנו על הורדות של יישומי שולחן העבודה, אנחנו מגיעים בעצם לדף המרכזי שאנחנו יכולים לראות כאן, שבו נמצאים כל התוכנות הגרפיות של אדובי מערכות ב-Creative Cloud 2015. בין אם זה פוטושופ, לייטרום, אילוסטרייטור, אפטר אפקט, פרימייר פרו, אינדיזיין, פלאש פרופשיונל, אדובי מאוס, דרים ויבר, ברידג', אודישן, אקרובט פרו, DC, ויש לנו עוד ועוד ועוד תוכנות כמו שאנחנו יכולים לראות כאן. אנחנו יכולים ללחוץ כאן על כל אחד מהתוכנות הללו על ידי שאנחנו לוחצים על דאונלוד. ברגע שאנחנו לוחצים על דאונלוד, אנחנו למעשה בעצם נתקין את סרגל ה-Creative Cloud שלנו. אז אני אלחץ במקרה שלנו על פוטושופ, אבל אפשר ללחוץ על כל אחד מהתוכנות. שימו לב שתוכנה שאתם לוחצים עליה, אתם גם מן הסתם מתחילים גם להתקין אותה. זאת אומרת, הסרגל של ה-Creative Cloud יתחיל להתקין אותה באופן אוטומטי. כך שאם אתם לא רוצים אף אחד מהתוכנות כרגע שיותקנו, אז תרדו למטה ותלחצו כאן על דאונלוד על ה-Creative Cloud. ואז בעצם יותקן לכם אך ורק סרגל ה-Creative Cloud בלי התוכנות. את התוכנות תוכלו אחר כך להתקין מתוך סרגל ה-Creative Cloud. אז בואו נלחץ פה על דאונלוד Creative Cloud. אני לוחץ כאן כמובן בפוטושופ, במקרה שלי, כי אני באמת רוצה להתקין את תוכנת הפוטושופ. אז אני לוחץ כאן על דאונלוד, ואז כמו שאתם רואים מופיע לי כאן הפוטושופ. אנחנו יכולים לראות כאן בעצם שיש לי שני אפשרויות. האם אני רוצה את הפוטושופ בגרסה של מתחילים או בגרסת היותר מנוסים. אנחנו נבחר בגרסת המתחילים ונלחץ על Continuous. לאחר מכן אנחנו רואים שתוכנת ה-Creative Cloud ירדה לנו לתוך המחשב. נלחץ על Open כדי לפתוח אותה. וכמובן התוכנה של ה-Creative Cloud תתחיל להיות מותקנת במחשב שלנו. בסיום ההתקנה אנחנו נראה בעצם את הדבר הבא שאתם רואים כאן, וזה בעצם סרגל ה-Creative Cloud שלנו. כדי שנוכל להפעיל אותו נצטרך לתת את האימייל והסיסמה שלנו, של האדובי איי-די שלנו, וללחוץ על Sign In. בשלב הזה יופיע לנו ברוכים הבאים ל-Creative Cloud ולסרגל ה-Creative Cloud. נלחץ על Continuous, והנה כמו שאתם רואים מופיע לנו סרגל ה-Creative Cloud שלנו, שיש בו את כל היישומים של ה-Creative Cloud. אנחנו כמובן עוד נלמד על איך בעצם משתמשים בסרגל הזה, כמובן בקורס הגדול שלנו של האדובי Creative Cloud הנוכחי, ונלמד איך להתקין את התוכנות, או איך להסיר אותם, או איך לשדרג אותם וכו'. אז זהו, ככה בעצם אנחנו מתקינים את סרגל ה-Creative Cloud. אגב, שתדעו שכל פעם שתפתחו את המחשב,
סרגל הקריאטיב קלאוד יהיה כאן בחלק הזה של התוכניות שוכנות זיכרון. אפשר לראות כאן את הקשר הזה, שאם אתם תלחצו, אז מיד תוכלו להפעיל את סרגל הקריאטיב קלאוד. ובכן רבותיי, זה היה בעצם התקנת סרגל הקריאטיב קלאוד 2015. אנחנו סיימנו וניפגש בשיעור הבא. עד כאן.